הזה, חברים. אצלי בבעיה, תוך כדי שאני מחזיק את החכה, אני מתחילה לרוץ לי. הוא איזה יפה הוא, עולה איזה 2 קילו. 2.5 יפה. לא, לא קטן. הוא איזה סל. מלא דגים. מלא בדגים. איזה יופי. תענוג, תענוג, תענוג. מה שלומכם, חברים יקרים? ברוכים הבאים לרוץ הדייק במים מתוקים של ישראל. אז היום אתם שומעים אותי, אבל אני לא מדבר מהסיבה הפשוטה שהמצלמה פשוט לא עבדה טוב כשדיברתי אליכם בחוף, אז אני עושה לכם ככה פתיח קצר תוך כדי שתראו אותי מכניס את הפטיונות עם הסירה. שימו לב שהיום אנחנו נעשה את הסרטון בעצם ממקום מאוד מאוד קשה. ירדתי בין שני חומות במקום בודד שעדיין נשאר לי לדוג בו, בעצם כל הרצועות החוף היו עמוסות באותו יום, אז ככה מצאתי את הפינה הזאת לדוג ממנה, מה שנקרא, בכל מצב ובכל עת. דייג לא הכי קל, מהסיבה שזה לא המקום הכי נוח, יש לי שם איזה 2-3 מטר, במידה ומתחילים גלים אני מתחיל להסתבך, וזה מה שקרה באמת, אם תראו את זה במשך הסרטון. תפסתי מעל 14 קרפיונים באותו היום, עשרות קרפיונים, וזה רק מוכיח שלא חייב דווקא את המקום דייג שבו אתם רגילים לדוג בו, אלא כל מקום ובכל תנאים אפשר לדוג אם רק מגיעים למקום של הדגים ויודעים איך לדוג ויודעים לעשות את העבודה שצריך לעשות. אז זה ההוכחה שבאמת לא צריך להיבהל ואפשר לדוג בכל מקום. יאללה חברים, נעשה פתיח ונתחיל. הכנרת הזאת, אי אפשר לסמוך עליה. שנייה מטפסת עליה. הגלים התחילו מהחופים היותר מזרחיים ומגיעים למערב. אני בכלל לא הרגשתי רוח. פתאום התחילו גלים, כשהגעתי היה פלטה, ראיתם. מעניין. מקווה שזה לא יחמיר, אם זה יחמיר עוד שלב, אני כבר אחזור ויזרוק מהחומה פשוט, כי זה כבר אי אפשר יהיה להכניס את הפירה, אז אין צורך לשבת. כמו שאפשר לראות, כאשר יגורתי בא לי. הכנרת החמיר המצב, הגלים עלו. התחילה לגוש ברמה שכבר אני מסתבך להכניס סירה במצב כזה. זה אפשרי, אבל זה מורכב, בטח לא בחוף כזה קטן. אז אני כבר עולה לחומה. אם יירגע בהמשך, אני אנסה להשליף מפה אולי איזה סירה או שניים, לא נראה לי. כנראה שאנחנו עוברים לזריקות מהחוף היום. אני מקווה שגם יהיה אקשן. מה כזה עוד לא קרה לי? באמצע שאני מנסה להעביר את החכות במבצע, מהגדר, קרה לחומה, הגיע לי דג אחד כבר. אז יש דג אחד ראשון, ואתם תצטרכו ככה לצפות מאחורי הגדר. יאללה, איזה קטעים, זה לא חדשם. הוא התחיל לרוץ לי ביד, אני בדיוק מחזיק את החכה. התחיל לרוץ לי ביד, זה לא יאומן. וואי וזה בורי.
גדול גם. יחסית גדול, חברים. זה ראש 2 פלוס. לא 100 קילו. וואי, וואי, איך נקרא איתך. רגע, בוא נראה איך אנחנו עושים. לא פשוט. הדברים בחומה. כנרת הולכת ואני אהיה צוערת. אוקיי חברים, אני רוצה להסביר לכם איזה משהו לגבי עניין זה שיש זריקה עם הסירה ויש זריקה מהחוף. עכשיו יש גם זריקה מהחוף ויש זריקה מחומה. זריקה מחומה, בפרט שהכנרת יחסית למטה, היא לא בגובה החומה, הופכת את המצב להוציא דג כשהוא נתפס ואתה בחומה מאוד מאוד מורכב, בפרט אם מדובר בקרפיונים של 2, 3 קילו, 4 קילו, 5 קילו, או בורי גדול, מאוד מאוד קשה, בפרט בורי הפה שלו רך. אתה תרים אותו עם החוט, הוא ייפול למים, הוא לא יחזיק. מה שאומר שאתה חייב לרוץ למדרגות עם החכה, אבל יש לך עוד חכות בדרך, אז אתה צריך לדלג עליהן, ואז הבורי או הדג שיהיה לך, יתפוס לך את החכות. זה הופך את המבצע מאוד מורכב. אפילו רולר טלסקופית יש לי של כמעט 3 מטר, היא לא תעשה את העבודה, היא לא תגיע עד למטה. לכן אני תמיד נמנע מלהגיע למצב, אם הכנרת הייתה יותר גבוהה, יותר קל לזרוק מהחומה. זה נוח, יש שולחן קקל, יש גישה, כאילו החכות עומדות יפה והכל, זה נראה הכי כיף בעולם. אבל כשיהיה לך דג, אתה די בצרות. אז נקווה שנסתדר. עכשיו, אם המקל, עדיף שהדג יתפס כאילו או בצד ימין או בצד שמאל, האמצעי זה הבעיה. אז לכן, אם הוא בא בצד שמאל, אני יכול לרוץ איתו למדרגות ולהוציא כמו מקודם שראיתם שם צידור בתוך המדרגות. וגם אז יש סיכון, כי אתה המון פעמים, המון זמן מחכה עם הדג שהוא בקרס, בזמן הזה אין מתח קבוע בחוט, ואז הדג עלול להשתחרר, שזה גם כן מסוכן. ומהצד שני ימינה, אתה צריך לבקש עזרה מדייג אחר שכבר נמצא על הקו חוף או משהו שיעזור לך להוציא אותו. בשני המקרים זה מאוד מורכב וצריך תפילות, כמו שאנחנו אומרים. זהו, עכשיו עוד נושא. ברגע שאני מכין פיתיון לשליחה עם הסירה לעומק, אני לא משקיע בו כדי שיהיה דביק, אלא הפוך, אני רוצה שהוא יתפורר לי, שיעשה בלגן במים, משן כזה, מה שנקרא, של אוכל וריח, ואז אני לא עושה אותו צמיגי. אבל תמיד יש עליי גם קמח, זה המזל שיש עליי קמח היום, שלמקרה שאני צריך לזרוק מהחוף, אני בעצם מתחזק את הפיתיון שהיה עד עכשיו לשליחה מהסירה עם קמח ותוספות כאלה כמו קמח מצה, שמדביקות את כל הדבר הזה כדי שיהיה מספיק קשה לזריקה מהחוף ולא יתפרק בדרך. אז על זה אני עובד, על הדברים האלה. עכשיו יש לי עוד שני חכות במרחק הרחוק, אני בינתיים עדיף לא להוציא אותם, כי אני יודע שברחוק עדיין יש יותר סיכוי מבקרוב, לפחות לגבי הקרפיונים. ואז אנחנו נתחיל לזרוק גם מהחוף. זה העדכון עד עכשיו, וההסבר שככה רציתי לתת לכם כמה טיפים. יאללה, ממשיכים. תראו לך פעמון אף ללמה. יש דג, ואני כולי מלוכלך, איזה בלגן. השלב שאני אצטרך לבקש עזרה מהחברים שנמצאים פה לצד ימיני מקו החוף, אולי יש להם רשת והם יוכלו להרים לי את הדג.
קרפיון הגיע, הנה הוא עזר לי להוביל לי רשת. אחווה דייגים בכל זאת, חייב, חייב קצת. קצת אחווה דייגים, לא הרגע אף אחד. הלצתי אותם לזה, הם ראו את הקרפיון, לא היה להם נעים, בוא נגיד, לשבת בחיבוק כדאי. בסדר, אז יש קרפיון, נחל יצא אותו רגע, נחל יצא אותו. זה החטיף הזה, העיף ככה את המקל. אחלה פייטם נותנים בקרפיוניה. תראו איזה יפיות. תענוג, אה? נחזיר לבן אדם את הרשת, שפעם הבאה יעזור לי עוד פעם. טוב, אז הקרפיון הזה, החתיך הזה. איזה יפיות, אה? יפה הוא ברקע הכנרת. באלף. מעניין שלפעמים חסר להם חתיכות בסנפיר, אתם יודעים? זה קטע שראיתי כמה פעמים אצל קרפיון. מאוד מעניין. בכל מקרה, נשים אותו במים, שלא ימות. עברים אין הרבה סוללה, אבל יש עוד דג. ושוב אנחנו במבצע להוריד אותו מהמדרגות, להביא אותו, נראה איך נעשה את זה. מקווה שזה בורי, הלוואי. אני אוהב בורי, אבל יכול להיות גם קרפיון. לא צריך רשת, שיברח, אין לי בעיה. קרפיון או בורי, אני ארד למטה ואני אביא לך את החכה מקסימום ואז אני אמשוך אותו מהמים. הנה, קרפיון. אוקיי, אנחנו צריכים עכשיו לעשות מבצע. לא, קרפיון. עכשיו אנחנו נוציא אותו לכאן, השאלה אם הוא לא יברח לי. לורד, אני או אתה? אני מפחיד, אתה תדע לעבוד עם החכה? להביא לי אותו עד לכאן בזהירות? זה גדול, הוא לא קטן, אתה רואה? יש לו איזה 3 קילו. שמור כל הזמן מתוח, שלא יתנתק. אני יורד, לא פעם רשת, שמתי אותה. הנה חברים, מספר 3, בוקר מטורף, כל זריקה מהעומק הביאה את הקרפיון של מעל 2 קילו. לא חלמתי שזה יהיה היום, וזה כל יופי בדייק, כל יום הפתעות חדשות. איזה חתיך, שים אותו בצד. שוב אנחנו נצטרך את העזרה שלה, עם עזרת חבר זה נקרא. קרפיון, עוד קרפיון הגיע, זה לא גדול. בוא
בורח. מה זה? דג? לא! לא! הנה חברים, עוד קרפיון רביעי להיום. ארבע קרפיונים כבר, אחד ברח לי מהרשת, יש לי חור. אני צריך לתפור אותו. יש דג? עוד דג הגיע. רק מהרחוק הם באים. וואי, מה זה משך, חברי? משהו מדהים. אז מה יגיע כבר הבורי? נראה לי הבורי עושים איתי עכשיו ברוגז, זהו. יצאו מספיק בתקופה האחרונה. זה לא מה שהיה עד עכשיו, אבל אני מקווה מאוד שזה לא ברבות. ברבות. טוב חברים, מהחוף זרקתי אחת, אין כלום מהבוקר. מה שאני מצליח להכניס עם הסירה נותן תוצאות, אם זה ספמנונים, אם זה קרפיונים. עכשיו ספמנון לשון מהבוקר אחרי 4 קרפיונים. חשבתי כבר ששכחתי מה היצור הזה, אבל דווקא מישהו רצה לאכול אותם פה, זה מעניין. הבאתי לו לאכול. אז יש אנשים שאוכלים את הספמנון, חבל לזרוק אותו ישר למים, שלא יבל תשחית. אם יש מישהו שאוכל, שיהיה לו בתיאבון, שאומרים. יאללה, נמשיכים. וואו, וואו. דק טוב. יאללה, עוד דג, נקווה שזה לא ספמנון. חברים, הדייג היום עובד, לא נח הדייג. גם מהחומה, עובד, רק צריך להגיע לאופן. קרפיון. בבקשה חברים, עוד קרפיון. הצלחתי להרים אותו בנס ככה. בלי עזרה. יש לי מזל שהוא נתפס טוב, אחרת אולי היה יוצא. עוד אחד, מספר 5 להיום. תגיד להם, תירשמו כמנוי. תנו בלייק. מה קשה? תנו בלייק, תגיד להם. תפרגנו. רק הכנסתי אותו, ויש לנו עוד דג. וואי וואי וואי.
דפק לי ברקס של ספמנות. דפק לי ברקס של ספמנות. אני מאוד מקווה שזה לא ספמנות. וואלה, יש לו ריצות. ריצות ריצות. פייט של ספמנון, מקווה מאוד שלא. קרפיון שישי, חברים. כבר שש קרפיונים. לא גדולים, זה כבר באמת לא כל כך גדול. כאילו 700, אני מאמין, כאילו 800. איך יפה אבל. החכה הזאת, הנה יש לי כל הזמן, אתה רואה? החכה הזאת היא לא נחה היום. יש? יש דק, בטח. אתה מרגיש שיש? בטח. יפה מאוד, לאט לאט. בוא נרד למדרגות שלא יהיה לך קשה. גם אני אעזור לך עם הרשת. כן, אתה רוצה, אתה יכול, הנה יש לך רשת שם, אתה רואה? רק שיגיע, זה נכון? רק שיש זמן, כן, ראית איפה הוא הולך. זה 150 מטר. אתה לא צריך לרדת, אני אביא אותו לבד. כן, אתה תרד, אני אביא אותו מפה, מלמעלה. לא גדול, לא גדול. עכשיו חברים, זה הכי קטן היום נראה לי. מספר 7 להיום. נראה לי את זה אני אשחרר, אתה יודע? לא גדול מספיק. קטן מדי. לא, גם אתה. כן? יש לך יותר קטן מדי. אתה חושב? כן, היית? אוקיי חברים, סיכום קצר, קצרצר של היום. מעל 10 קרפיונים, אולי יותר, אולי 14, אולי 15, כבר לא הפסקתי לספור באיזשהו שלב. ממש, ברצף. עם חכה אחת הוצאתי את כולם. בהתחלה עבדו שניים, אחרי זה עברתי לחכה אחת. כשיש דייג, יש דייג. והכל פה דייג מהחומות. נכנסתי עם הסירה, כולם הגיעו מהעומק של 200 מטר מקו החוף. אחלה של אקשן היה חברים. אחלה של יום, רק קרפיונים, עשרות, וזה כיף גדול. הרבה קטנים עכשיו אני אשחרר, הרבה כבר שחררתי. והגדולים והיפים ביותר ילכו למשפחות נזקקות. שזה כיף גדול לעשות חסד. יאללה חברים, תנו בלייק אם אתם אוהבים, תפרגנו, זה לא עולה כסף. חיצה קטנה, תרשמו כמנוי, אם אתם אוהבים את התוכן ואתם רוצים כל פעם לקבל התראות, תלחיצו על הפעמון גם. יאללה חברים, נתראה כבר בסרטון הבא. יאללה ביי. אני אצלם אותך. נראה מה יצא פה, זה האחרון של היום. חברים, אחת חתיכה גדולה, איתן עזר לי פה להוציא אותה. אחרי הסיכום, כהרגלנו בקודש, הגיע עוד דג. נראה לי מספר 13-14 בקרפיונים היום. קרפיון ממש הכי גדול היום. איך יש להם מסור כזה, אה? מעצבן. בסנפיר, קבוע זה קורה, מסתבך ברשתות. קבוע הם עושים את זה. וואי, הוא יפיוף זה. הוא
וואי, איזה יפה הוא. גם חתיכה ענקית, הכי גדולה היום. 3 קילו אני חושב. זה בשבילך איתן, מתנה. בשמחה רבה. בואו נראה מה יש לנו עוד בסל. כבר הבאתי, חילקתי עוד לאיתן עוד. חילקנו וברחו לנו המון. תראו איזה סל. מלא דגים. מלא בדגים. איזה יופי. תענוג, תענוג, תענוג.